הדיבור שלך, שלוש דקות, בבקשה. אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, כבוד השר או השרה שנמצאים כאן ואני לא רואה אותם. זאת מאי. אתה לא רואה את מאי? איפה היא? השרה מאי גולן. השרה גולן, שלום גם לך. תעזבי רגע את האינסטגרם. מירב בן ארי, במקרה דנן, בטיעון הבסיסי, צודקת. אממה, אל נא תרחצי בניקיון כפיים. אל נא תרחצי בניקיון כפיים. חברת הכנסת טלי גוטליב, יש לך זכות דיבור תכף. כאשר אנחנו, בהובלה של חבר הכנסת פורר, הבאנו הצבעה של 90 ח"כים, היינו ב-85 ואז קפץ. רון כץ ואמר גם אני בעד, 86, היו חסרים 4 קולות. יאיר לפיד, זה שהרג את הנשיא ראיסי, סגן הרמטכ"ל לשעבר, סגן ראש המוסד לשעבר, רם בן ברק, מי השלישי את יודעת? רמטכ"ל לשעבר, גדי איזנקוט, הרביעי רמטכ"ל לשעבר, בני גנץ. אל תרחצו בניקיון כפיכם, אם הייתם רוצים הוא לא היה פה, מי שהיה מחזיר אותו זה בני. בהצבעה הבאה אתם בעד? בהצבעה הבאה אתם משלימים ל-90? בהצבעה הבאה אתם משלימים ל-90? אתם משלימים ל-90? אתם משלימים ל-90? תודה רבה. כנראה שאי אמון קונסטרוקטיבי הוא יותר חשוב. את לא יכולה לעמוד פה ולצעוק, מה זה שוק? שבי במקום, קריאה ראשונה. חבר הכנסת מירב בן ארי, קריאה ראשונה. כל מי שעובר פה זה קריאה ראשונה. תודה רבה. לא צועקים בעמידה, אני השבתי אותה. לא, אני שלחתי אותה ביחד, אני מבקש איתי. חבר הכנסת מירב בן ארי, קריאה שנייה. אני מבקש את התוכנית פה. ולא לצעוק דיבור לבמה, תודה. לא קראו לי קריאה ראשונה. אני ביקשתי מטלי לשבת, והיא יושבת, תודה רבה. אני... זה בסדר, זה בסדר. הנושא שהגעתי לדבר עליו הוא כאשר השבוע... לקחת איתי. בוועדת חוץ, דיברתי אליה לא מעט. בוועדת חוץ וביטחון הגיע אותו ארגון שמוזיל את המונח הקדוש אחים לנשק, והם אמרו לי, אנחנו הצלנו את המדינה. אז אני רוצה לתקן את השגיאה ההיסטורית הזאת. כי כאשר אנשים שמסרבים לאחוז בנשק לא יכולים לקרוא לעצמם אחים לנשק, זה מונח קדוש. המונח הזה אומר שאני אחטוף בשבילך 1,000 פעמים כדור. אני אהיה בפתח 1,000 פעמים לפניך, כי אני אחיך לנשק. אבל הם בעצם טוענים שמי שבא והציל את המדינה זה אותו ארגון שנקרא אחים ואחיות, חמ"ל האחים ואחיות לישראל. אז תנו לי רגע להבין. אנחנו מדברים על אחים לנשק? או לא מדברים על אחים לנשק? כי באופקים לא ראיתי אותם נלחמים איתנו בסמטאות. הם ברחו, גברת יסמין סאקס פרידמן, מצילת החתולים הגדולה. אז תעשי לי טובה, תלי קורה מבין עינייך, כי כשאנחנו אמרנו לכם שאתם שורפים את האסמים, אתם המשכתם לשפוך שם את הבנזין שלכם. אז בואו נעשה הסכם, בואו לא נערב את הצבא בפוליטיקה, כי מה שיקרה זה שעוד ילדים יישחטו בכפר סבא, בראש העין, בתל אביב, בבאר שבע, אנחנו נגיע עוד פעם להציל. ואחים לנשק עוד פעם יברחו מבני ברק בקטטות. זה בדיוק מה שיהיה, מבטל שערות השיעים. חברת הכנסת טלי גוטליב, בבקשה. בלי סרבנות. בלי סרבנות. אלמוג, עלה לך השתן לראש, שב במקום שלך. רגע, כמה אתה מבקש מהמקום בצעקות? תגיד לי, מה זה זה? אני
אתה מאוד אינטליגנט, אתה יודע, מהצד השמאלי. לא, אני ממש לא אינטליגנט. אני גם לא אמור להיות אינטליגנט. הרשימה סגורה, תודה רבה. מה זה לא אינטליגנט? מה זה יפה? אני הייתי משהו. לא, הוא שקט מרחוק, זה בסדר. בסדר, רק אתה תשיר שיר היום. אין בעיה, איזה שיר אתה רוצה? נפע משהו שאני אצטרף אליי. טוב, עידה, בואי, תשמעי. בואי, תסתכלי לפה, עידה סולימן, בואי. תסתכלי, תסתכלי, עידה, בואי, תקשיבי טוב. גברתי המסוכנת שכמוך. תקשיבי טוב, גברת מסוכנת שכמוך. האישה הזאת, שיושבת בכנסת ישראל, הבזויה והמסוכנת הזו, מתראיינת בגרמניה ואומרת שחמאס, אלה שרצחו את בנותינו, אנסו את בנותינו, התעללו בבנינו ובבנותינו. החמאס הוא חלק מהעם הפלסטיני. עכשיו אני מבינה את הכל. אני רואה לך את השקרים ואת הצביעות, אני פשוט לא אתן לך מנוח, אמרתי לך. אנחנו עוקבים אחרייך ויודעים בדיוק מה את אומרת. את מסוכנת ואת אומרת לך, אסור שתהיי בכנסת ישראל. את מחייכת בכאילו, ואת מתנחמדת בכאילו, ואת כאילו דואגת לקורבנות, ואת כאילו דואגת לנשים. יושב פה גם מנסור אבאס, שיש לך אחלה חיוך, אדוני מנסור אבאס, אחלה של חיוך. שמעתי מה אתה אומר ולא התרשמתי. בעיקר אני ממתינה להסבר שלך על עמותה 48 והעברת כספים ממכם ותמיכה שלכם בטרור ותמיכה בכל מיני ארגונים שקשורים לטרור. עד כאן אני פה כדי להזכיר לכם נשכחות. ועכשיו אני רוצה לשאול את הקואליציה חידה. אפשר לשאול אתכם חידה? יש לי חידה, תקשיבו טוב. גם, אולי תדע, אולי תדע יותר. יש לי חידה. מישהו יודע, מישהו יודע, לא, אתה רואה, אני לא שבלונית כמוך, חוזרת על אותו דבר פעמיים. חבר הכנסת, רגע, חבר הכנסת נאור שירי, אתה רוצה זכות דיבור או שאתה לא רוצה זכות דיבור? אוקיי, אז לא להפריע, תודה. טוב, הוא לוקח לי מהזמן, כי זה ייקח לי דקה ו-40. רבותיי, אני שואל אתכם את השאלה הבאה, האם אתם יודעים, מי זאת הגברת? יפעת תומר ירושלמי. מי זאת? הפצ"רית שלך. יפה מאוד! הסגן של אלוקים! מה עושה הפצ"רית שלנו שאפילו את השם שלה רובנו לא יודעים? חבר'ה, תקשיבו טוב טוב, זה פשוט אנחנו מטורללים על כל הראש. פקידים עם סמכויות. שימו לב מה היא כותבת. אתם פשוט לא תאמינו למקרא עיניכם. אני חייבת לצטט את זה מילה במילה. תחזיקו את הכיסא. לא נגעתי, ככה קוראים לזה אצלנו. קבל עם ועולם, היא מפרסמת את הדברים הבאים שנודע לה. הפעלת הכוח מתבצעת באופן מקצועי. לצד זאת, שימו לב, מה קורה. נתקלנו במקרים, תקשיבו טוב מה אומרת הגברת פצ"רית שאת השם שלה בקושי ידעתם ואיך היא מסכנת את כבודם של חיילינו, את חוסנם וחירותם. נתקלנו גם במקרים פסולים של התנהלות החורגת מערכי צה"ל ומהפקודות. בתוך כך לכללות התבטאויות לא ראויות המעודדות הופעות פסולות, הפעלת כוח בלתי מוצדק מבצעית לרבות כלפי עצורים, ביזה הכוללת שימוש או שימוש או הוצאת רכוש פרטי שלא לצורך מבצעי, הרס רכוש אזרחי בניגוד לפקודות. חלק מהאירועים חורגים מהמתחם המשמעתי וחוצים לרף הפלילי. אתם יודעים למה לא חשבתם, לא זכרתם את השם שלה? כי חשבתם שהיא התובעת בבית הדין בהאג. האישה המסוכנת הזו, הפצ"רית, מסכנת את חיילינו, תבינו. האיגרת הזו, רגע, רגע, האיגרת הזו נשלחה למפקדים בצה"ל קבל עם ועולם לעיני כולם. וזה לא נגמר בזה, אדוני היו"ר, עוד משפט אחד אני אגיד לה, אני אגיד לכם. אתם יודעים מה עוד קורה לכם מתחת לעיניים? איזה חייל נוח'בה התבכיין, הוא הלך והתבכיין, ששני חיילים פגעו בו. מה אתם אומרים? מי אמין יותר? שני החיילים שאמרו שהוא שקרן או חייל הנוח'בה, האונס והרוצח? בואו, תחזיקו חזק את הכיסא. ברור שמחבל הנוח'בה ועצרו את החיילים שלנו לשמונה ימי מעצר. זה הזיית ההזיות. וכמו ששמענו אתמול, שאם אנחנו נתפוס סוף כל סוף, אני מסיימת, אם אנחנו נתפוס, אם חיילינו בגבורה יתפסו את מחבלי הנוח'בה שמחזיקים חטופים, אם הם מחזיקים תעודת זהות ישראלית, תחזיקו את הכיסא. אסור לראות בהם. אני פונה מפה לחיילי צה"ל. אנחנו... אסור לראות. שתדעו,
משמר. הבטיחו לכם שהפרקליטות הצבאית תגן עליכם, נו שוין. עם הדברים האלה, לא רק שלא מגינים עליכם, מזיקים לכם. ואנחנו, בשונה מהגברת הלא נודעת, ששמה לא נודע, יודעים שאתם עושים פעילות הירואית, עזת רוח ללוחת. תודה רבה. שש דקות ועשר שניות. אל תגזים. וכשאתם מתווכחים, אני מוסיף לכולם. חבר הכנסת, אחי, אני לא יודע באיזה בית ספר למדת, אבל קצת פחות, קצת הרבה פחות. חבר הכנסת אחמד טיבי, חבר הכנסת אחמד טיבי,